אז היי בנות, אני כאן בסרטון השני, והיום אני אדגים איך ליצור לוק של איפור עיניים אנטומי. זה בעצם איפור שמדגיש את המבנה הטבעי של העין, ובשימוש בשני צבעים בלבד, בהיר וכהה, הוא לוק מאוד מאוד פשוט, ואם מעניין אתכם לראות איך יצרתי אותו, תישארו לצפות. אז יש עליי כבר בסיס איפור על כל הפנים, ואני מתחילה בהנחת מייקאפ בייס של גאיה, שהוא בעצם קונסילר מינרלי רב תכליתי על כל האף-אף. אני מניחה אותו בעצם מקו הריסים ועד הגבה בעזרת מברשת הסוואה של ביוטי קייר. המברשות של ביוטי קייר הן לגמרי מספיק טובות, בטח בשביל מי שהיא לא מקצועית ולא מתפרנסת מזה, כי בשביל להפר את עצמכן הן מעולות. ועד גם לעין השנייה, השימוש בבסיס על העיניים בעצם מאפשר לצלילית להישאר רבויה ולא לזוז לאורך כל היום. ליצירת הלוק הזה אני אשתמש בפלטה הזאת, זאת פלטה של 88 צלליות שאני מאוד אוהבת לעבוד איתה. אני משתמשת בצללית הזאת הבהירה שהיא בגוון שמנת ליצירת נקודות אור. אלה בעצם נקודות, כמו שהסברתי בסרטון הקודם, של צללית של צבע בהיר יותר, שיוצרות מראה שהוא פתוח יותר, שהוא גדול יותר, שהוא מואר יותר. כשמה שהוא מואר הוא נראה גדול יותר, פתוח יותר, בולט יותר. כשמה שהוא חשוך הוא נראה שקוע יותר. אז אני מניחה את הצללית בזווית הפנימית של העין, זה לא משנה אם מתחילים מלמטה או מלמעלה. אני מבקשת מברשת עיפרון בגלל שהיא שפיצית בקצה, אז יותר קל לי להגיע איתה לשפיץ הפנימי של העין. ובעצם פה אני מנסה ליצור מראה של עיניים שהן רחוקות יותר. אנחנו תמיד נשאף לעיניים שהן כמה שיותר רחוקות. ואני יכולה אפילו להישאר עם אותה מברשת, אני שמה על הגבה, ממש קרוב לגבה, אני לא צריכה למרח עם זה עד פה או משהו, ממש קרוב לגבה, את אותה צללית, זה ליצור מראה של גבה שהיא מורמת יותר ומסורטטת יותר. ואני מתחילה את התהליך של האיפור עצמו. אני לוקחת את הצללית הזאת שהיא בגוון חום כהה, עם רשת שקע קטנה ביוטי קייר, אני פשוט מניחה אותה בשקע העין, זה בעצם חלק הכי שקוע, אתן יכולות להבין את זה לבד מהשם שלו. פשוט מניחה עם הצורה שלו. בסוג של מריחה כזאת. ככה. מאוד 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 פשוט. ואני עוברת לטשטש את זה עם מברשת טשטוש נקייה לפי הטכניקה שהסברתי בסרטון הקודם. אני פשוט מעבירה את המברשת הלוך חזור על העין, על השקע, וטיפה כלפי מעלה כדי שהצבע יטושטש גם קצת למעלה. אתן יכולות לראות שכבר יצרנו פה איזשהו שינוי שהוא משמעותי. מה שעשיתי פה בעצם זה לקחתי צבע כהה ושמתי אותו באזור שהוא שקוע, בעצם יצרתי, הפכתי את האזור שהוא שקוע ליותר שקוע, הדגשתי את השקע. אני עוברת למברשת הסקלפצ'ר של אין מקיאז' עם צללית בגוון בינוני, צללית הזאת. הפעם אני משתמשת בצללית שהיא מבריקה, אבל זה לא באמת משנה אם מבריק או מת, ואני פשוט מניחה אותה בתפיחות על גלגל העין. מאוד דומה למה שעשינו בסרטון הקודם. מה שעשיתי. עד השני שליש, כי בשליש הפנימי יש לי את הצללית המהירה, את הנקודת אור.
אני חוזרת למברשת טשטוף שהשתמשתי בקודם, אני אפילו לא צריכה לנקות אותה, ואני פשוט מטשטשת את האזור של השקע שוב. עם מברשת קטנה אני חוזרת לאותה צללית כהה שהשתמשתי בקודם, ומסרטטת את השליש של קו הריסים, התחתון, פה, כדי ליצור איזשהו מראה שהוא טיפה חתולי בכל זאת. זה ממש לא חובה, אני פשוט מאוד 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 אוהבת לעשות את זה, אבל אפשר גם בלי זה. ובמברשת השטוחה אני מטשטשת את הטיפה. אני משלימה את המראה עם עיפרון עיניים לבן, שבעצם פותח את העין ומגדיל אותה. כשיש עיניים קטנות, כמו במקרה שלי, אני מאוד מאוד ממליצה להשתמש בעיפרון לבן. כשיש עיניים גדולות, אפשר לבחור בין שחור ללבן. הלבן בעצם מגדיל את העין ופותח אותה, השחור מרים אותה ומלחסן אותה, אבל גם מקטין אותה. בגלל זה אני ממליצה לא להשתמש בשחור על עיניים שהן קטנות. הלכתי לשים מסקרה, אני כבר חוזרת. חזרתי אליכם אחרי ששמתי מסקרה, אני פשוט חייבת לשים דבר אחר שאני ממש קרובה למראה. ואני עוברת לצבוע את הגבות, אני משתמשת בצללית גבות של ביוטי קר, זה בגוון הבהיר. זה בעצם גוון שקצת משנה את עצמו לפי הצבע של הגבה. אני משתמשת בו גם על עצמי שהגבות שלי מאוד מאוד שחורות, אבל השתמשתי בו גם על אישה שהיא בלונדינית מאוד מאוד בהירה, וזה נראה לה טוב. כי זה לא נראה שחור כמו שזה נראה לה, זה נראה בלונדיני. אז הצללית הזאת היא מומלצת, גם למקצועיים, למרות שהיא של ביוטי קר ועולה רק 6 שקלים אם אני זוכרת נכון, היא מומלצת גם למקצועיים. אז זהו, אחרי שהוספתי סומק וליפ גלוס, זה הלוק הסופי. אני ממליצה לכם לנסות את זה בבית ולספר לי איך הלך לכם. אם אתם רוצות אז אני יכולת לשלוח לי תמונות, להתייעץ איתי בכל מה שקשור לתחום האיפור והטיפוח, לשאול שאלות. ונתראה בפעם הבאה.